ערב טוב, הפעם זה שעת לילה, הספינה היא מלאה, עד אפס מקום, מפוצצת, אפילו הקפטן אין לו זמן, הוא בלחץ, הוא רוצה לצאת. רק אני מחכה לצפירה של ברגע שיסגרו את השערים. הופה, הנה הגיע, איזה יופי, איזה דבר זה. כל הכבוד לך. גם זה מוקדש לרס חליבה, גם בשבילו, שיהיה מבסוט. רק מה עכשיו מאוד קר פה, הקור נכנס לעצמות, אי אפשר לגלוש, אין רוח. כן, הנושאים האחרונים, ממהרים. מה שאמרתי, הקפטן הוא בלחץ. יאללה, תן גז. סע. אני חושב שבחוץ מחכה ספינה אחרת להיכנס. לוקח קרוב ל-2,100 איש. 2,100 איש לוקח. אולי בחורף קצת פחות, בגלל שלמעלה בחוץ לא יושבים אנשים, אבל זה מה המצב. המוזיקה שאתם שומעים מאחוריי זה אנשים עיוורים, הם שרים בשביל שייתנו להם את התרומות. הנה הגיע הזמן כבר, הנה יאללה. אני כמובן מכיר רוב השירים שהם שרים שם, זה התרבות שלי, שפה שלי, אין מה לעשות. עוד פעם. כן, כמו שאמרת, הנה יוצאת כבר בדרכה. איזה כיף, איזה כיף, איזה דבר זה. אונייה, קוראים לה אחמד חולוסי ילדרם. במקרה, הוא היה אחד המנהלים של החברה הזאת. היא מודל 74 אחרי שיפוץ מאלף עד תו. איזה דבר זה, איזה דבר זה. אהבת חיי. איזה דבר זה, איזה דבר. בוא נראה אם מחכה שם עוד אחד. לא, זה מחכה. שלום לך, להתראות.